סיפרו לי שני סיפורים על הרב מרוז'ין. היום זה היה ג' בחשוון, זה היום פטירה שלו. שני סיפורים חמודים. סיפור הראשון. שאלו את השף החיים, את האדמו"ר מצאנז, שאלו אותו, הוא היה נוסע לרב מרוז'ין. יום אחד פגש אותו מישהו ואמר לו, אתה נוסע לרב מרוז'ין? הרב מרוז'ין הוא היה, אדמו"ר מרוז'ין הוא היה כבר אדמו"ר בגיל 16. ומה הוא הספיק כבר ללמוד ככה? הוא אמר לו, אתה כזה השף החיים מצאנז, זה אי אפשר לתאר ולשאר איזה גדולה, איזה חוכמה, איזה שכל, אי אפשר לתאר. איך אתה הולך אליו? אתה הרי למדן הרבה יותר גדול ממנו. אמר לו, הרב מצאנז אמר לו ככה, אמר לו, אתה יודע, הר סיני ניתנה התורה. ולא ראינו שהקדוש ברוך הוא ישרה שכינתו על הר סיני. איפה הקדוש ברוך הוא ישרה שכינתו, אתם יודעים? בהר המוריה. אמר, אתה יודע איפה בחר הקדוש ברוך הוא להשרות שכינתו? היה איזה הר אחד ששם יהודי אחד פשט את צווארו בשביל להישחט למען השם יתברך, שם הקדוש ברוך הוא משרה את השכינה הקדושה. במסירות נפש. יש הרבה לומדי תורה, לא אצל כולם יש שכינה, אבל מי שמוסר את נפשו בשביל השם יתברך במדרגתו במקומו, שם יש שכינה קדושה, וזה חיזוק גדול בשבילי באופן אישי. אתם יודעים מאיפה... בואו נגיד שאני לא סומך על התורה שלי שאני אקבל עולם הבא, כי מה לעשות, סגירסא דינקותא וכו'. זה הסיפור הראשון. הסיפור השני, מספרים על אחד החסידים שנסע יום אחד לאדמו"ר מרוז'ין. ופגש איזה אדם. שאל אותו האדם הזה, מה אתה נוסע אליו? שמה אתה נוסע אליו? אתה למדן גדול ממנו. והוא אמר לו, אני נוסע אליו בגלל שהוא כל היום דבוק במחשבתו בקדוש ברוך הוא. אמר לו האדם הזה, ואתה קורא מחשבות? אז אמר לו, כן. אז הוא אמר לו, אז על מה אני חושב? אז הוא אומר לו, אתה עכשיו עושה שיביתי השם לנגדי תמיד. אז הוא אמר לו, לא נכון. אמר לו, אתה רואה בגלל זה אני נוסע אליו? ודי לחכימא ברמיזא. כן. הבעל שם טוב, הקדוש, הוא היה באוטו, אז הלכתי להביא אותו, הבאתי אותו, עכשיו הבעל שם טוב פה. הבעל שם טוב הקדוש, אור החיים הקפיד מאוד, מי שלא היה מוסיף הקדוש בסוף הבעל שם טוב. אני רציתי להקריא לכם כמה דברים, בואו נתחזק היום. מזמן לא התחזקנו, די, אני לא יכול כבר. בואו נתחזק טיפה, ובעזרת השם בואו נראה, אולי יהיה לנו אפילו השם יסכים איתנו, וייתן לנו גם בליבנו, מלבד בשפתנו, אתם יודעים. בתורה א' בליקוטי מוהר"ן, כולם יודעים אותה, כולם מכירים אותה, אתם יודעים, אבל ראוי מדי פעם לחזור גם על הדברים שיודעים. אומר רבי נחמן מברסלב כך, דע כי על ידי התורה נתקבלים כל התפילות וכל הבקשות שאנו מבקשים ומתפללים. ואכן והחשיבות של ישראל נתעלה ונתרומם בפני כל מי שצריכים, הן בגשמי והן ברוחני, הן ברוחני הן בגשמי. כי עכשיו בעוונותינו הרבים, כן בחשיבות האמיתי של ישראל נפל. כי עכשיו עיקר החשיבות ואכן הוא אצלם. מי זה אצלם? אומות העולם. אמת. באמת אכן והחשיבות אצלם, לא בצחוק. מה נחשב בעולם? תגידו. מה נחשב? בטח לא אנחנו. לא רק בעיניהם, גם בעינינו. כשאדם אומר, אני רוצה להיות יפה, מה הוא מתכוון? הוא רוצה להיראות כמו ברד פיט, לא כמו הרב קנייבסקי. נכון? השאיפה הפנימית של האדם בסופו של הסיבוב זה להיראות כמו מי שאכן והחשיבות אצלו. ואכן והחשיבות אצל מי? מי חשוב, מי עשיר, מי חכם, מי נחשב בעולם? הם, לא אנחנו. היה איזה מוצאי שבת אחד והתחילו, אני גר, אתם יודעים, בשכונה מאוד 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 מאוד, איך נוהגים לומר, אולטרה אורתודוקסית. ושם, בשכונה שלי, כל פעם שיש איזו הפגנה שאתם קוראים בעיתון ושומעים בזה, אז בלילה לפני מסתובבים צועקים, אוי, ז'ידן רחמונס, והאוטובוסים יוצאים מרחבס וכן הלאה. אז אשתי אמרה לי, נו, אתה הולך להפגנה? היה על קברים, שאלקטרה הם בונים על הקברים של... אז אמרתי לה, בעוונותיי אני לא הולך לשום הפגנה. לא הולך. אז היא אמרה לי, מה אתה אומר על זה? אמרתי לה, מה אני אומר על זה? אני אומר שהאכן והחשיבות נפל. פשוט מאוד. מה יפה בעינינו?
מה יפה בין אנשים עם זקנים פאות שצועקים וזורקים, או לא זורקים אבנים, אבל יושבים שם וצורכים ועוזים ולא... זה נראה יפה בינינו? מה פתאום? השוטרים באים הרבה יותר טוב עם המדים היפים שלהם והטאג. נכון? הכל נראה לנו הרבה... מה הבעיה? אפשר לחשוב, מה הסיפור הגדול שבמפנים קברים זה לפני כל כך הרבה שנים? טוב, השורש של הדברים הוא מאוד פשוט. חוסר האונים. היהדות יש לה כבוד מאוד מאוד גדול לחוסר אונים. זהו, מת. עכשיו זה בידיים שלך. אתה תפגע בזה, מחר אתה תפגע בילד, מחרתיים באישה, ואחר כך באדם נכה. מה ההבדל הגדול? בגלל שהוא מת לפני הרבה שנים. הרי זה כל העניין. שורש העניין זה הרחמנות. שורש העניין זה הטיפול במי שהוא עכשיו מת כאן, קיבל את הקבר שלו, חלקת הקבר, עד שיבוא משיח. עכשיו אתה רוצה לבנות בניין, אז אתה מזיז אותו? למה? בגלל שהוא לא יכול להתנגד? לא היית מזיז תינוק חי. מי יודע מה זה היה? זה מופקד עכשיו בידיים שלנו, לא נכנס לסוגיה הזאת. מי בכלל מדבר מה זה? איפה אתם? מי שיש לו כסף, אלקטרה, יש להם להשכיב ולהעמיד את כל היסם על הרגליים, ונגמר הסיפור. אכן והחשיבות אצלם, לא אצלנו. אנחנו יכולים לצעוק עד מחר על רחמים ועל כבוד המת ועל אדם שחוסר אונים. חוסר אונים, הוא לא יכול לעשות שום דבר, זה מופקד בידיך. מה אתה עושה עם הפיקדון הזה? אתה משבש את כל העולם בשביל כסף וכבוד? אבל למי תצעק? החן והחשיבות לא אצלנו, החן והחשיבות אצלם. עכשיו, אני לא חס ושלום לרגע אחד טוען אתם יודעים, שהצד שכנגד הוא גוי. הצד שכנגד הוא לא גוי. הצד שכנגד בסך הכל, כמו כל אדם פשוט רוצה שהחן להיות קרוב לכן והחשיבות. כל אחד מאיתנו רוצה להיות קרוב לכן והחשיבות. אבל בונו של עולם, עד היכן, תראו, זה ממשיך. אבל על ידי התורה נתעלה החן והחשיבות של ישראל. תראו שאפילו עוד לא הסברנו מה זה חן. חשיבות אנחנו יודעים מה זה. כי התורה נקראת בספר משלי, איילת אהבים ויעלת חן. יעלת חן, היינו שמעלה חן על לומדיה, יעלת חן. ועל ידי זה נתקבלים כל התפילות והבקשות. טוב, די ברור, די פשוט, בואו נלמד תורה, יהיה לנו חן וחשיבות, וזהו זה, ניצחנו את המלחמה. לא. הלוואי זה היה כזה פשוט. ממשיך רבנו את החלק השני, ועכשיו הוא פותח את החלק השני במילה כי. עכשיו, אנחנו יודעים מה קורה מישהו אומר לי, כי, בגלל שקודם אמרתי לך, תגיד, למה? כי. ותראו מה רבנו אומר, כי איש הישראלי צריך תמיד להסתכל בהשכל של כל דבר. כי מה? מה שאלתי קודם, למה שאמרת לי עכשיו כי? על מה זה תשובה על הדבר הזה? כי איש הישראלי צריך תמיד להסתכל בשכל של כל דבר. יש שם כף מתוקה וקטנה, ויוד עוד יותר מתוקה. חס שלום שהכף לא תקנה. אבל יש שם כף דגושה ויוד. כי. יש שם שאלה. מה השאלה של קודם? אני אגיד לכם על דרך הפשט, אני לא אומר זאת האמת לאמיתה. כאילו על דרך הדרוש אני מתכוון. למה נפל לכן והחשיבות של ישראל, רבותיי? למה הוא נפל? מה, אמרנו פעם משהו רע? איך מתגדלים עלינו? כשכל העולם הם עוד היו מרביצים לבריאות, היו מרביצים עם נבוטים על הראש של האישה ולוקחים אותה בשערות למערה, אצלנו כבר היה לא תענה ברעך את שקר. שזה עוד הפנימיות של הפנימיות של הפנימיות של הפנימיות של דרך ארץ בין אדם לחברו וכן הלאה, של כל שורשי המשפט העדינים ביותר. אני לומד עם הבן שלי פרק הכונס, נכון? מסכת בבא קמא, מציע לכם קצת על פלפולים שנכתבו לפני הרבה שנים בנוגע לרכושו של אדם, כבודו של אדם וכן הלאה. איך זה יכול להיות שהפכנו להיות העם הכי בזוי והכי בעולם? הנה רבנו נותן... אני אגיד לכם למה. כי אנחנו לא מסתכלים בשכל שיש בכל דבר. רגע, זה לא מספיק להסתכל בשכל שיש בכל דבר. צריך גם לקשר עצמו אל החוכמה והשכל שיש בכל דבר, כדי שיעיר לו השכל שיש בכל דבר, להתקרב אל השם יתברך. תראו איזה מהלך יפה. כי איש הישראלי צריך תמיד להסתכל בשכל של כל דבר, ולקשר עצמו אל החוכמה והשכל שיש בכל דבר,
כדי שיעיר לו השכל שיש בכל דבר, להתקרב להשם יתברך על ידי אותו הדבר. הדגש שלי, כשאני קורא ליקוטי מוהר"ן, אני שם את הדגש על כל דבר. כי הרוב, מה שכתוב כאן, זה חידושים נורא יפים. זה באמת תמצות מאוד יפה. זה צבי יחזקאלי, אז הוא אמר שזה, פה יש את כל תורות המזרח בשלוש שורות האלה, כל התורות המיסטיות בעולם, כל ה-New Age, הכל קיים בפנים בשלושת הדברים האלה. להסתכל בשכל שיש בכל דבר, לקשר את עצמי אל השכל שיש בכל דבר, כדי שיעיר לי מה לעשות, להתקרב אל האחדות. בסדר? ברור. כל דבר, כל דבר, כל דבר, כל דבר, רגע, אנחנו לא מה, הקדוש ברוך הוא לא בבית כנסת? נכון? מה, אני זוכר שהייתי פעם חילונאי, הייתי נכנס לבית כנסת, שם כיפה, יוצא מבית, מוריד את הכיפה, פה הקדוש ברוך הוא איננו, בכותל הוא נמצא אצל רבי שמעון בר יוחאי, מי שהיה באומן גם, ראוי לשים כיפה באומן, שם הקדוש ברוך הוא נמצא, אבל פה במלצ'ט, נו ברצינות, אתם עושים ממני צחוק, מה הוא עושה פה? מה יש לו לעשות פה? בכל דבר. שמעתם? בכל דבר. כל דבר מה יש? יש שכל. שכל וחוכמה. עכשיו, השכל הזה, אני צריך לעשות איתו משהו עם השכל הזה. אז הדבר הראשון בתור התחמפי שאני מתחיל לעשות איתו משהו, לגלות אותו. לטור אחריו, לחפש, לבדוק, לראות מה יש פה. ומעבר למה שיש כאן, מה זה קשור אליי? ומעבר למה שקשור אליי, מה אני יכול לעשות בשביל להביא את עצמי עכשיו למקום של אחדות? במקום שבמקום הזה אני מסוגל עכשיו להוריד מעט מרצונותיי הפרטיים, ולהעלות מן העבר השני את הרצונות הכלליים. דוגמה, חזרתם מהעבודה, כבר עשיתם את המקלחת שלכם, עם הביוטי פלאס והשמפו, ועכשיו לבשתם את הפנטוף הלך, זה נעלי בית בשפה, וישבתם ככה מול הטלוויזיה, ניתן לכם את זה, יאללה, וממש ראיתם National Geographic, בסדר? לא ערוץ האופנה. והסתכלתם ככה, כולכם שמחים ומבסוטים, ועם הכוס קפה, התה שלכם והכל בסדר, ופתאום החבר שלכם הטוב מתקשר, או החברה הטובה מתקשרת, ואז החבר הטוב, בלשון זכר, אני פשוט, יותר קל לי, ואתה מרים את הטלפון, הוא אומר לך, תשמע, אח שלי, אל תשאל מה קרה לי, המובילים, אתה יודע, הובלתי היום את הבית, וזה, והמובילים עשו לי ברז, נתקיעו אותי, וזה, ואני עם המקרר פה למטה. ואני צריך עזרה לעלות אותו הביתה לקומה שביעית. אתה אומר לו, טוב, מה עכשיו? מה התקשרת? אתה רוצה 200 שקל? תתקשר למישהו? בוא, עליי. אני אתן 200 שקל? אומר לך, לא, ניסיתי כבר, חרשתי את כל העיר, חבל על הזמן, אין לי מי לדבר, עזוב, אף אחד לא בא. אבל אתה אח שלי, מה לא תבוא לשים יד? בסך הכל 7 קומות, לא קרה שום דבר, מקרר רמנה עם 2 דלתות, לא סיפור בשבילך. מה קורה בעצם פה? מה שקורה עכשיו זה שהוא מבקש ממך לרצות מה שהוא רוצה. כפועל יוצא, להפסיק לרצות מה שאתה רוצה. אני רוצה לנוח, לשבת, קצת עם הילדים, קצת עם אשתי, לא לראות את התוכנית האהובה עליי, וללכת לישון, נכון? הוא רוצה שאני אעזור לו לסחוב מקרר. עכשיו זה בעיה. אני צריך עכשיו לרצות רצונות של מישהו אחר. להכיל את רצונותיו בתוכי. יש את הרצונות שלו בתוכי? כן, ברור שיש. יש אין סוף של רצונות בתוך כל אדם. אבל מה אני בוחר לעלות למעלה מתוך שאר הרצונות? זה כבר בבחירה שלי. עכשיו, רוב האנשים בעולם הם בוחרים להעלות את הרצונות שלהם הפרטיים. מה אתה רוצה שאני אעלה את הרצונות שלך? מה, אני השתגעתי לגמרי? הרי במערכת זוגית, בשותפות, באהבה, במשפחה, אנחנו כל הזמן עסוקים, או לפחות משתדלים לעסוק, בזה שאני אמלא את רצונותייך ואת תמלאי את רצונותיי. זאת אומרת, הרצונות, אני אהפוך את רצונותיי לרצונותייך, ואת תהפכי את רצונותייך לרצונותיי. סתם כך לצורך העניין. מה אני רוצה לעשות עכשיו? לשתות קפה. לא, אני לא רוצה לשתות קפה, אני רוצה להרגיש טוב, אני רוצה להיות מאושר. האם את היית רוצה שאני אהיה מאושר? כי בסופו של דבר, זה שאני מאושר ברגע נתון, זה לא מעלה ומוריד אצלך שום דבר. את לא מרגישה עונג, את לא מרגישה הנאה. אני הייתי נורא צמא, והלכת והבאת לי כוס מים, ועכשיו אני נהנה מהשתייה, את לא נהנית מהשתייה. ממה את כן יכולה ליהנות? את יכולה ליהנות מזה שהרצונות שלנו עכשיו מאוחדים. וכשהרצונות מאוחדים, יש משפחה. וכשיש משפחה, יש בסיס לבנות הכל. אבל ההתחלה של כל קשר בין שני אנשים, זה בשיתוף רצונות. זה שאני בודק, באמת, אני משתדל עד היכן שיד שכלי משגת לראות מה אתה רוצה.
לא למה אתה רוצה את זה. לא, למה הוא רוצה את זה? הוא רוצה לעשות לי, שאני הסנג'רית שלו, שחפש מי יסנג'ר אותו. לא למה הוא רוצה, אלא מה הוא רוצה. הוא הפוך, מה היא רוצה? מה היא רוצה? מכירים את ההוא שהלך, נסע לארצות הברית וקנה, נכנס לדולצ'ה גוואנה, ואמר להם, גם לדולצ'ה וגם לגוואנה, אמר להם, אני רוצה לקנות לאשתי את החליפה הכי יפה שיש לכם פה. אמרו לו, תשמע, זה 70,000. אמר 70,000, 80,000, אפילו 100,000 אני מוציא על אשתי, אוהב אותה, אתם לא מאמינים איך, דולצ'י. בקיצור, בא אחרי כמה ימים, לקח את החליפה, תפרו לו הכל פיקס, בא עם הטיפות וזה, בא לאשתו, אמר לה, מותק, אל תשאלי איזה חליפה הבאתי לך, חבל לך על הזמן, לא ראי דבר כזה, נכנסת לחדר, אוי, מאמי, איזה יופי, נכנסת לחדר, יוצאת. הוא אומר לה, נו, איך? אז היא אומרת לו, אוי, זה מקסים, זה מקסים, זה קצת רק קטן בשתי מידות. זהו. מה הוא הביא? למי הוא הביא את המתנה? לעצמו. הוא הביא לעצמו את המתנה. שהוא הביא מתנה, ולא רק מתנה. אתה יודע מה אני קניתי לאשתי, בן אדם? נכנסתי לחנות הכי יקרה בניו יורק, וקניתי לה שם, זה מתנה בשבילך, זה לא מתנה בשבילה. כי היא, מה שהיא צריכה, אתה לא יודע בכלל. עכשיו, במערכת זוגית, השכל שיש בכל דבר, הוא משחק תפקיד בכל רגע נתון, בכל שנייה. השכל שיש בכל דבר זה היכולת שלי בעצם, שלנו, שכולנו, כל הזמן, להיות דבוקים במושא אהבתנו. לחשוב עליו, להיות שם, להתגעגע לזה, לרצות את זה. טוב, אתם יודעים, היום דיברתי עם חבר, ודנו בנושא ההנאה. מהי הנאה? אני אגיד לכם, מאוד מאוד פשוט. ההנאה היא נגזרת של הפער בין החושך לאור, בין החיסרון ליש. זאת אומרת, גם הדבר הכי טעים בעולם, אם תצרוך אותו על בסיס קבוע, אחרי שבוע, זהו זה. אין הנאה מזה יותר. הכי טוב בעולם, יש מנות גלידה שעולות $25,000, אתם שמעתם על זה? כן? לא, בספר השיאים. מנות גלידה שעולות $25,000. תשאלו מה עולה בגלידה $25,000? הם קודשים זהב אמיתי, והם אוכלים אותו, את הזהב, $25,000. תאכל זהב על בסיס יומי, ואחרי שבוע לא בא לך יותר. פשוט מאוד. מתי? כוס מים. אם זה בא אחרי תה, מיץ תפוזים, מיץ ענבים וקפוצ'ינו, אז בא מים, אז מים, זה טוב, בסדר, סבבה, מים זה טעים, זה ניקה לי את המערכות. אבל אם אתה שבוע לא שתית והלכת במדבר ופתאום מביאים לך מים, הפער הזה עושה הנאה שאי אפשר לתאר. נמצא שההנאה היא נגזרת של יכולתו של האדם למנוע את עצמו מדי פעם ממשהו. נחזור לענייננו. כל ההנאות שלנו הם ביכולת שלנו להיות מונחים בתוך הדבר עצמו ולהבין את זה, באמת להבין את הדבר. הנה סתם נתתי לכם משתנה קטנטן, שמי שמבין אותו, אז הוא מבין הרבה מאוד דברים. הוא מבין שהמניעה היא לא סבל, המניעה מגדילה. בעצם זה שאני יכול עכשיו למנוע את עצמי, בעצם זה שאני מסוגל להגיד, זה לשבת. סתם ככה, הכי פשוט שבעולם. זה לשבת. זה לשבת, זה במידתו של שמאי. זה לשבת, שהיה רואה בהמה יפה, מה אומר? שומר אותה לשבת. שלא כמו מידתו של הלל הזקן, שמה אומר? ברוך השם יום יום. אבל עדיין, יש לנו היכולת של האדם להיות מונח באיזשהו מקום כל הזמן, רבותיי. וכשהוא מונח כל הזמן במקום הזה, אז הקשר עם הדבר הזה עולה. בואו נתחיל מזוגיות הכי פשוט שבעולם. כשבאים אליי מדי פעם להדרכת חתנים, אני לא עושה הדרכת חתנים, הלכתית אני עושה רק השקפה, וגם זה אין לי זמן, אבל מדי פעם, אז אני נותן כמה כללים מאוד פשוטים. הכלל הראשון הוא, בשנה הראשונה, ומי שיכול יותר מזה ראוי, בכל מקום שאתה נמצא, גברבר צעיר שלי, תביא לאשתך משהו. מה, אני אביא לה בורקס? כן, תביא לה בורקס. אבל היא לא אוהבת בורקס. תביא לה בורקס. אבל זה כבר יהיה מעוך. תביא לה בורקס. למה? כמו דולצ'ה גוואנה. כי באמת, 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 כשהקשר הוא פורה ונכון ואמיתי, לא מעניין אותה מהטעם של מה שהבאת לה, מעניין אותה שחשבת עליה אפילו שם. גם את, אותו דבר. הדברים הקטנים האלה, הניואנסים הדקים ביני לבינה,
הניואנסים הדקים האלה שאני מראה בפועל, מראה בחומר, לא בדיבורים. מותק שלי, באמת, את האישה הכי אהובה בעולם, את האישה הכי נחמדה בעולם. יצאת מהבית, שכחת. חזרת עוד פעם, התחיל לפעול. גם זה טוב, ברוך השם, גם זה טוב, רובנו כל היום מהפה לחוץ, אבל פעולה קטנטנה, הלכת לבקר חבר, והיה שם כמה עוגיות כאלה, פרלינים, חמודים כאלה, ואמרת, זה אני אקח לאשתי. וכולם יצחקו עליך, יגיד לך, מה אשתך? נו, זה אמאך בכיס, שאמאך בכיס היא תאהב את זה פי 1000, שזה אמאך בכיס. איזה מאמי אתה, זה מה שהבאת לי. שחשבת עליי שם, עם החבר'ה, עם הצחוקים, עם הבלגנים, עם העניינים, עד לשם אני איתך. איזה כיף זה. אז מה עם השם יתברך, תגידו? על אחת כמה וכמה בן בנו של... כי איש הישראלי צריך תמיד להסתכל והשכל של כל דבר. בסדר? שמעתם על חנוך? מתת? שר הפנים? בשמיים? לא. כדי חלות, כל הסיפור על מתת, מה קרה לו ש... טוב, חנוך, אני אספר לכם עליו דברים. חנוך היה בן של מתושלח, ויום אחד הקדוש ברוך הוא העלים אותו, לקח אותו. חנוך זה הראשון שנכנס עם הגוף לגן עדן. זה ששואלים אתכם בחייהם, אז תדעו, אחד מהם חנוך. בסדר? הפך להיות שר הפנים. נקרא נער. למה נקרא נער? כי הוא היה בן אדם פעם, ויחסית לכל המלאכים שהקדוש ברוך הוא שם אותו שר על כל המלאכים בשמיים, אמרו מי זה? זה ילד. למה? כי הוא נולד פעם, המלאכים הם עתיקים, הוא נקרא נער. עכשיו, חנוך, מה הוא עשה שלקח אותו האלוקים? זה היה בתקופה מאוד מאוד קשה, שהקדוש ברוך הוא השמיד את כל בני האדם. אנחנו גם מתקרבים לזה. עוד פעם, עוד סיבוב. הקדוש ברוך הוא השמיד את כולם. את חנוך הוא לא רק שהוא הציל אותו כמו נוח, הוא פשוט לקח אותו ואיננו חנוך. איננו. מה חנוך עשה, אתם יודעים? מישהו יודע מה חנוך עשה? קרא בשם השם, כן, כמובן קרא בשם השם, אבל מה הוא עשה? להתהלך לפני האלוקים כתוב, להתהלך לפני האלוקים, אבל פשט, זאת אומרת, מה הוא היה? חנוך, אני אגלה לכם, עוד רגע, אל תדאגו, רק תנו לי קצת למשוך את אני אגיד לכם מה הוא עשה, חנוך. אנחנו היינו רוצים לומר שחנוך הוא היה קדוש, הוא היה צדיק, הוא היה פרוש, הוא היה לומד תורה כל היום, נכון, היה מתפלל, מתבודד וכן הלאה. על זו הדרך הוא מקרב אנשים, או זה. חנוך היה סנדלר, פשוט. הוא היה תופר מנעלים. כל היום, עם החוט והמחט, ככה. רק מה? תראו, אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, בילקוט ראובני, זה מופיע בשם 10 מאמרות, אני מקריא לכם מתוך תולדות יעקב יוסף, התולדות אחד התלמידים הכי גדולים של הבעל שם טוב, המגיד, וכן הלאה. והתהלך הלוך את האלוקים וגומר, אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, חנוך תופר מנעלים היה. והכל תפירה ותפירה היה מייחד קודשא בריך ושכינתה. זה מה שהוא היה עושה. לשם ייחוד קודשא בריך ושכינתה. לשם ייחוד קודשא בריך ושכינתה. שמעתי בשם מורי, בשם הבעל שם טוב, כך אומר התולדות. עכשיו הוא מתחיל לפתוח לנו כאן סיפור שתכף אני אספר לכם אותו, אבל זה לא יאומן. אתם יודעים שאני זוכר, אני מספר לכם על עצמי משהו קטנצ'יק, לא זה שהתחלתי לעשות תשובה, אז רציתי לעזוב את עולם הזוהר והדוגמנות. אתם יודעים, הייתי דוגמן בגדי ים. דוגמן שיער. נכון? אז רציתי לעזוב את עולם הזוהר והדוגמנות. אז הלכתי להיות, היה לי חבר יש לי חבר עדיין, שיש לו משתלות ענקיות כאלה, שם במשתלה, איפה המשתלה, אז הוא אמר לי, אני מקים עכשיו משתלה לתינוקות. אתם יודעים מה זה משתלה לתינוקות? זה שאתה מגדל מזרע לצמח קטן, ואז הצמח, מנבט בדיוק לזה, ואז אתה מנביט, וגם זרעים וגם הכל, זה אין שם, לא קונים שם ולא מוכרים שם, לא שום דבר, אתה רק עם ים של תינוקות קטנטנים, צמחים קטנטנים.
ולדוגמה, יש עכשיו, צריך לזרוע עכשיו, נגיד, 550 פטוניות, אז עבדכם הנאמן, זה היה העבודה שלי, אני טיפלתי בכל המשתלה הזאת, זה היה ממש כמו להתנקות, ממש כאילו נרקומן ששמים אותו בגמילה, הייתי בגמילה, לא ראיתי אף אחד, לא דיברתי אף אחד, כל 200 צמחים, אין אף אחד מסביבך מהבוקר עד הלילה, ולא סתם, לא צמחים כאילו, אתם יודעים, בוגונביליות, קטנים, כאלה חמודים, שעוד לא יודעים לדבר, כאלה קטנים. והיה לי משעמם תיכו, אז מה עשיתי כל היום? הייתי נוטה, עכשיו הנטיות נורא פשוט, אתה עושה 550 חורים, ואתה שם מהדק. הייתי הולך, והייתי יום שלם עושה ככה. לכבוד משיח בן דוד. אחרי שהתקרבתי לרבנים המקובלים והעניינים והזה, אחרי שנים, אז יום אחד סתם ככה, סיפרתי את הסיפור הזה, והרב אז, שהמקובל שלימד אותי אז, הוא היה בשוק, הוא אמר לי, בונו של עולם, אתה יודע מה עשית? עשית את זה בפשיטות, לכל אמרו לך לעשות. אמרתי, לא, סתם ככה בא לי מתוך השעמום להגיד, יאללה, אם כבר אז כבר. הוא אמר לי, זה מה שהבעל שם טוב אומר, זה העניין, זה עבודת השם, זה השלמות, זה... לא הבנתי מה הוא רוצה ממני. טוב, היום אני קצת יותר מבין, אחרי שלמדתי, אני רוצה להקריא לכם קצת, ותהיו איתי, בשביל שנבין את הדבר, שנבין אותו, אם נצליח להבין אותו ב-25 דקות הבאות, עשינו את זה. זה מאוד מסובך, בעל שם טוב על התורה מאוד מסובך, זה קשה, זה שכלים מאוד גבוהים. אז אני אשתדל להסביר את זה ככה במילים פשוטות, ומי שיכול ובכוחו ללמוד את זה, הספר הזה עולה 30 שקל. בכל... איפה? אז זה כבר ילך יותר. בבני ברק, איפה? בבני ברק עיר הקודש, כל האוצרות שבעולם יש שם, הכל. ואלמדך אחי דרכי העבודה. כמה זמן לא אמרו לנו את זה, אה? בואו נלמד אתכם מה לעשות, כאילו, איזה כיף. מישהו אמר לי, זהו, שדיברנו על זה לפני כמה ימים, שפעם היו אומרים לי, זוכרים טוב, אתם קל לכם, אתם עושים כל מה שהרב אומר. כן, אבל מה הרב אומר לעשות? זאת הבעיה, כאילו, אתה עושה כל מה שהרב, אבל מה הוא אומר לעשות? רבק, לא תשנא את אחיך בלבביך. זה הורס אותי, לא תשנא את אחיך בלבביך, אני לא יוצא עם זה ראש. מאוד זה קשה. ואלמדך אחי דרכי העבודה. בעיקר עבודת האדם היא החיות והדבקות אל הבורא ברוך הוא. הדבקות. תקשיבו מה כתוב פה. ובעת עקבתא דמשיחא, בימים שבהם אנחנו חיים, ואם זה נכתב לפני 200 שנה, כבר אז התחיל עקבתא דמשיחא. מה אנחנו נגיד? התגברות הרע והעזות והמידות רעות, אמרנו, אכן והחשיבות אצלם. מי חשוב? מי שאלים, מי שדופק לך לשולחן הכי חזק, מי שיש לו הכי הרבה כסף, מי שמפוצץ $100,000 על ארוחה, הוא הכי חשוב. מי שהבר מצווה שלו הביאו את הילד במסוק מהדסה הר הצופים, הצניחו אותו עם 2 מצנחים, בדרך הוא עצר, היה חיזיון אור קולי, ואז הוא המשיך לרדת, ואז הביאו את הרב הראשי שיברך. אם לא, זה לא בר מצווה. מה בר מצווה בזה? איך הייתה החתונה? $80 מנה. למה? כי התגברות הרע והעזות והמידות רעות בהנהגת ראשי הערב רב, הארי כותב, לעתיד לבוא שיתגלה משיח יהיו במשרות הרבניות. שמעתם? הרבניות, הרמות ביותר בעם היהודי, אנשים שהם לא יהודים. ככה הארי אומר. ודווקא אז נתגלה, או לא שחס שלום אני אומר על מישהו חס וחלילה חס שלום, אבל עד היכן צריך לברר, עד היכן צריך לפקוח את העיניים ולהסתכל טוב טוב על כל דבר. יש אמת בשקר, יש שקר באמת, יש טוב ברע, יש רע בטוב. כל העולם הזה עץ הדעת טוב ורע מעורבב עד אין גבול כמעט. ודווקא אז נתגלה אור הגנוז מן השמיים, ספר הזוהר והתיקונים, ואחריהם כתבי מרן הארי. ובזה הלימוד מבאר הקוצים והרע בנפשו, ויזכה להידבק עצמו באור העליון, ויזכה לכל המידות טובות שבעולם, ולזה נתגלה האור הזה, שאנחנו נדבר ממנו.
ועיקר לימודך בפנימיות התורה יהיה שתשיג הערה וחיות אלוקות בנפשך, בעת לימודך ובכל היום, אבל לא שתהיה, איך הוא כותב את זה, מקובל, ובזה תתאפש, לעיין בספרים, חוקר, מקובל, בדברי הבל, אלא דווקא בכתבי הרב חיים ויטל, לדבקה בו בהערה נפלאה, ובהרגש רב מאוד נפלא, תראו איזה מילים, שיתמשך עליך מאור אין סוף. אם אנחנו, הקטנטנים, שיושבים פה עכשיו בחדר, אם לא נמשך עלינו אור אין סוף, אז מה שאנחנו עושים לא טוב. אבל לכאורה זה לא ברור. מישהו פעם מסתכל בספרי הרב חיים ויטל, שכתב על פי האריזה? מי מבין שורה? איך יתמשך עליי אור אין סוף מתוך זה? תקשיבו, תהיו איתי בבקשה מכם, אני יודע שאני דורש היום קצת יותר, אבל לא נורא, תהיו. הנה, תוך כדי, אנחנו היום לומדים קצת. ואית בשמונה שערים, ומובא בשמונה שערים, כל מה שגילה מורי זיכרונו לברכה, לא היה אלא להשיג לפרש פסוקי התורה ולדבקה בו, להידבק בזה. אתם יודעים מה קורה, מה צריך אדם בשביל להידבק בדבר? הוא צריך למצוא את עצמו בפנים, את מה זה מפעיל בי, מה קורה לי בתוך זה. זה שזה כתוב באיזה מקום, אז זה כתוב, בסדר, מה זה קשור אליי? אם זה קשור אליי ואפילו מעורר את נפשי, הדבר קשור בי. דיברתי איתכם שבוע שעבר על הניגון, שזה לא היה פה, אני כל כך הרבה שיעורים, אני לא זוכר איפה מה, אני מצטער. לא דיברנו על ניגון. למה ניגון מעורר? אז הבעל שם אתה אומר את זה במפורש, למה הניגון מעורר? הניגון, רבי נתן, אבל בשם הבעל שם. הניגון מעורר מחמת שהניגון הוא פועל על איזשהו רכיב. או נתחיל יותר פשוט. מה זה ניגון? ניגון זה עלייה וירידה של תדר מסוים, שנגרם מתזוזה של דבר שהוא בתוך אוויר, זה לא בריק, כי אם בריק אין מוזיקה, אתם יודעים את זה, זה גורם התזוזה גורמת לתנודה של אוויר, התנודה של האוויר מגיעה, אם מה שזז עכשיו הוא דק ומתוח מאוד, הצליל יהיה גבוה. אם הוא עבה ושמן, והתנועה היא כזאת, אז הצליל יהיה נמוך. עכשיו, התנודה הזאת, מה למטה, זה מה שעושה מוזיקה. אבל הדבר הזה, על פי רבי נתן, על פי הבעל שם, הוא פועל על רכיב מסוים בתוך נפשו של האדם. הרכיב הזה הוא רכיב שיכול לזוז. הנפש שלנו, נקרא לזה נפש לצורך העניין, לא ניכנס יותר עמוק. עכשיו, הנפש שלי, מה הניגון עושה לה? הניגון מזיז אותה. הוא לוקח אותה למעלה ולמטה. עכשיו, ככל שמי שכתב את הניגון הזה הוא גאון יותר, זאת אומרת, הוא בקיא יותר בתורת הנפש של האדם, בדרך כלל זה כישרון, כי מעטים מאוד האנשים היום שמסוגלים. פעם צדיקים היו כותבים את המוזיקה, היום, אתם יודעים, זה כישרון, זה פשוט מתת, הוא כותב, הוא לא, נתנו לו את זה משמיים. הדבר הזה, הוא מחזיק לך, כמו זה, את הנפש, והוא מתחיל להרים אותה למעלה, למטה, הוא מנדנד אותה. טה, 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 טה. עכשיו, אם התנועה היא נעימה, אתה מרגיש נעימות. ואם התנועה היא לא נעימה, אתה מרגיש סבל היום ונורא. אבל זה מה שזה עושה בעצם. זה מנדנד פה משהו. הנדנוד הזה, זה מוליד תנועה, תנועה מולידה חום, חום מוליד אנרגיה, התלהבות, ויש חיים. ויש חיים, פשוט מאוד. אם לא, יש קור מוחלט. כאן, הדבקות של הדבר, הדבקות שאנחנו מדברים עליה כאן, זה שאני מוצא את הדבר שמזיז לי את הנפש. זה צריך להיות, איך הוא אמר לנו רבנו בהתחלה? צריך, מה לעשות? צריך להסתכל בשכל שיש בכל דבר, מה זה צופה חיצוני? הוא מסתכל, בסדר, ולקשר עצמו אל החוכמה והשכל שיש בכל דבר. זאת אומרת, מה זה קשור אליי הדבר הזה שקרה כאן עכשיו? אבל יש עוד מדרגה, וזו המדרגה השלישית שעליה אנחנו מדברים, ואז הוא צריך שיעיר לו השכל להתקרב להשם יתברך על ידי אותו הדבר. זאת אומרת שהתנועה הפנימית עכשיו, התנודה הפנימית של נפשו, היא תתחיל. שמשהו פה יקרה. כי אם לא קורה פה שום דבר, רבותיי, זה שום דבר. זה כלום, לא קרה שום דבר, תראו תכף הוא אומר את זה. ומחמת שהתגברות הקליפות והאמינות והעזות והערב רב בדור הזה, על כן ניתן רשות מן השמיים לגלות אור החוכמה הזאת. זה חוכמה אין סופית. זה חוכמה שאי אפשר לתאר ולשער, זה הפנים של הפנים של הפנים של הפנים של הכל.
שאלו את השאלה המתבקשת, מה שכל זה נכתב בגלל הקושייה הזאת, מה זה קשור אלינו? אני ליטול ידיים בכשרות, אני לא יודע. אני לא יודע, לשמור שבת, מה אתה מדבר איתי על אור אין סוף עכשיו? הנה, כל הבעל שם טוב הקדוש, רק על הקושייה הזאת. לקשר נפשו בחיות אור אלוקות, לדווקא בו ממש. ובזה תשכיל, אחי, סלש, אחותי. כל ספר שאין אתה מרגיש הערה בנפשך, אל תעיין בו. וברח ממנו כברוח מפני אש. כי לא נתגלה חוכמה הזאת בדור הזה, אלא לקדש ולטהר ולהסיר המידות הרעות. ואם יש משהו שלא עוזר לי להסיר את המידות הרעות, ולסבול חירופין וגידופין וחלישות דת מעזי פנים שבדור, חוכמת ספרים נשרכה. מי אכפת לו בכלל מחוכמה היום? אכפת לנו שהמבורגר יהיה לו את הטעם של ההמבורגר שאני רגיל. מה זה עכשיו עשיתם לי פה? ואיזה צ'יפס הבאת? זה צ'יפס? זה כל מה שמעניין היום. הטעם, בהמות, על שתיים. תבואו היום לבן אדם, תגידו לו חוכמה, יגיד לך איזה חוכמה? איפה ראי? לא ראינו בזה בוויינט, לא באנרג'י, לא בערוץ 2 ולא בערוץ 10. איזה חוכמה? מה החוכמה? יש חוכמה? מה זה חוכמה? ועל ידי זה נדלקו עברי עולה באש להבת שלהבת, ובלב נכנע מתדבק בו יתברך, אייל ונפיק, נכנס ויוצא. ממשיך. ואם יעורר יצרך הרע ספקות או קושיות בעיני אלוקותו יתברך, נכון כולנו שם, זאת התשובה אליו. שמה האדם צריך להגיד לעצמו? יבזה עצמו הרבה במחשבתו, עד שבהמה טובה ממנו. איך כלב ישיג בענייני גדולת אלוקותו, בהכנעה גדולה, בלב אמת? כלב. איך כלב עושה בלי לשאול שאלות? ואני כל היום יש לי בעיות, מהבוקר עד הלילה, מהבוקר, אשרי מה טוב חלקי שיש לי בעיות עם זה. ולזה אמר מרן הארי, שבזמן הזה נסתרות נעשו נגלות. שמעתם? יש לנו גישה היום לסודות שהבעל שם טוב היה צריך לכנס 60 גיבורים, ותו לא, אף אחד לא יכול ללמוד את זה, יותר מ-60 גיבורים לפני 200 שנה. שעד היום סוגרים את הספרים של רבי נחמן מברסלב, סוגרים אותם בשלא יוכלו לפתוח אותם. ואנחנו, יש לנו את הזכות הזאת, לבוא לכאן וללמוד את הסודות האיומים והנוראים והפנימיים ביותר שירדו לעולם הזה. מה אני אגיד? ולזה אמר מרן הארי שבזמן הזה נסתרות נעשו נגלות. השכל שיש בכל דבר, עכשיו הוא נחלתנו. בואו נסתכל עליו, אם לא היה נחלתנו, מה בחר רבי נחמן מברסלב לפתוח את יקוטי מאורן, עם זה שאני צריך להסתכל בשכל שיש בכל דבר. השכל שיש בכל דבר, תלמד פשט בן אדם, לפני שאתה מדבר איתי על השכל שיש בכל דבר. לשמור שבת אתה יודע? לא. אבל השכל שיש בכל דבר, עם זה פתח רבי נחמן את הכל. למה? הוא אומר, ושמחה לפני המקום, ללמוד ברזי התורה ולגלות רזין לכל בר ישראל, סודות, ובתנאי הנעל. שמה? שהוא לומד על מנת להדבוק. ואם לאו, אין לך חלק ברזי התורה. ולפעמים האדם, הנה זה הקטע שרציתי להגיע, לפשוט לעשות לכם הקדמה, אתם יודעים, הגענו לקטע שמדבר אליי באופן אישי, ולפעמים האדם הוא בקטנות השכל. לא יודע שום דבר, כלום, לא יודע, חשוך, לא רואה, שום דבר. אזי לא יפתור את עצמו מכלום, שום פנים ואופן, שלא יגיד, טוב, נו, אני לא, מה לעשות, אני לא יודע, אז מה אני יכול לעשות? אני לא יודע ללמוד את זה. כי זהו מינות, לחפש דווקא למה לא יוכל, ואז תראו את אני מצטער שאני, לא מצטער, אבל אני מבקש מכם ככה מחילה, זה שאני כל כך מתרגש מזה, זה הדברים שאני הכי מתרגש מהם בעולם. מרגש אותי, חבל לכם על הזמן, כמו ופל בלגי. ואז אומר הבעל שם טוב הקדוש, תראו איזה חיזוק, כי זה שאני אומר את זה, אני אומר את זה כל היום. בסדר, אתה אומר את זה. שאני רואה את זה, פתאום כתוב, אני עם 15 מרקרים על זה, שוואי, ריבונו של עולם, אני לוקח את זה לעולם הבא איתי, זה לא צחוק. ואז, תראו איזו התחזקות, בואו נתחזק כולם ביחד, בואו, מה אכפת לכם? תפתחו את הלב, תראו. ואז
עקימת שפתיו ומעשה. מה זה עקימת שפתיו ומעשה? זה שהוא מעקם את שפתיו להגיד, רחם עליי. אני רוצה, ואף על פי כן אני רוצה. אני רוצה להיות טוב, אני רוצה להיות טוב, אני רוצה להיות קדוש, אני רוצה להיות טהור, אני רוצה להגיע למדרגות האלה. אני כל כך רוצה. מה אתה עושה, בן אדם? כמו קוף מעקם את השפתיים אחרי הצדיקים? מי שאי פעם למד, קרא, שבחי הר"ן, או חיי מוהר"ן, על החיים של רבי נחמן מברסלב, אז יש סיפור שרבי נתן מספר שהיה שבת, אז בשבתות היה כל מיני עניינים. יום אחד רבנו, זה שלי? לא הבאתם נייר, שלי? תודה. אז יום אחד רבנו עמד ועשה קידוש, יום שישי. טוב, יום שישי ירוויחו להשם בארץ וכל צבאם, כולנו לא עושים את זה, נכון? ומי שלא עושה, אני מצווה עליו להתחיל לעשות את זה. יום שישי וירוויחו להשם בארץ. עומד רבי נחמן מברסלב עם הכוס, חזרו עם בית כנסת. מי עומד שם? לא יודע, כולם עומדים, נכון? האישה, הילדות, התלמידים, עומדים כולם מסביב לשולחן. הוא עומד ככה עם הכוס, והוא רוצה להתחיל להגיד יום השישי ויחול, אבל רבנו אמר, כל דבר שרץ להוציא מילה מהפה, זה בשבילי לעבור תהומות ואוקיינוסים. אני לא מצליח לפתוח את הפה שלי מרוב מיני הכבדות שיש עליי, תכף אני אעיר לכם על זה הערה קטנה. הוא עומד ככה והוא מתחיל, והוא רוצה להגיד יום השישי ויחולו השמיים והארץ. למה? כולם רוצים כבר לאכול את החלות ולטבול בתחינה, לא? מישהו לא? עומד ככה, והוא רוצה, ורבי נתן אומר, מתחילות להשתנות, הצבע על הפנים מתחיל להשתנות, נהיה אדום, נהיה צהוב, נהיה ירוק, נהיה כחול, נהיה לבן, נהיה כל מיני צבעים, ועומדים כולם ככה מסתכלים עליו, שהוא מנסה להגיד יום, להוציא את המילה יום, כן, אבל כגודל הקדושה, ככה גודל המניעה, שלא נותנים לו להוציא את המילה הזאת מהפה, ועמדו ככה, עמדו, עד שדפקו על הדלת, השמש דפק הדלת ואמר, אני מצטער שאני מפריע, אבל הגיע הזמן להתחיל להתפלל שחרית. עד הבוקר. הוא עמד ככה וניסה להוציא, וכולם עומדים מסביב, האישה, הילדים וזה, אם זה היה אצלי, יום אחד שאלתי חבר, תגיד, מה אתה מכוון שאתה עושה קידוש? אז הוא אמר, על מה אתה מתפלל שאתה עושה קידוש? אז הוא אמר לי, שישמעו אותי. אפילו עם הילדים, לא שומעים אותך אפילו. אני זוכר שהייתי בהתחלה עושה תשובה, הייתי לבד, רק אני ואשתי, איזה קדושה, הייתם צריכים לראות אותי עומד בסילודין, עושה, 7 ילדים מסביב לשולחן, כל מה שאתה, בבקשה, אני מתחנן לפניכם, אני הולך לעשות עכשיו קידוש, אני מבקש מכם, תנו לי 2 דקות שקט ישר אחרי זה, בלגן לא אכפת לי, אבל אין לך, לא תצא ראש. בקיצור, אני עומד עם הכוס ביום שישי ביד, כל מה שאני חושב עליו זה רק התבשיל שאני כבר מריח אותו מהצהריים ולא נותנים לי לגעת בו, כן? ועל החלות החמות שיצאו לפני שעה מהתנור, ואני לא יודע איפה לשים את עצמי מרוב שהחלות טעימות, ואני מעיף, יום שישי וחודש, ואז יכול צבא, רגע, ויחל אלוקים, רגע שהקדוש ברוך הוא יבוא יום השביעי, וכולי מכוון על החלות. מכוון. כן, עקימת שפתיים. זאת עקימת שפתיים. הוא אומר הבעל שם טוב, ואז עקימת שפתיו, ומעשה? משהו אתה עושה? נכון שאתה לא מצליח, אבל השפתיים שלך מתעקמות ממש כמו השפתיים של רבי שמעון בר יוחאי שעשה קידוש, ממש בדיוק. ותראו, ומלכה שכיב על אבנים, אתמול נשקתי את הספר איזה 15 שעה, חבל לכם על הזמן. שקתי אותו, לא יכולתי לסבול את זה. ומלכה שכיב על אבנים, בספר היצירה כתוב, אברהם אבינו עליו השלום, הוא כתב בספר היצירה, הוא קורא לאותיות אבנים. קורא לאותיות אבנים. אבנים בונות בניין, גם האותיות בונות בניינים. זאת שזה מילים. מלכה שכיב על אבנים, זה פשוט. המלך שוכב על האבנים. תסתכלו, תראו מה כתוב שם בספר. אתם יודעים מי שוכב שם? המלך. הוא שוכב על האבנים. רגע, קליימקס. ואותיות כמו שהן. עסקה תיזהרי ממני. ואותיות כמו שהן. תראו מה זה, עוד נחבר את זה עכשיו. ואז, ולפעמים האדם הוא בקטנות השכל, ולא יפתור את עצמו מכלום, ואז עקימת שפתיו ומעשה, ומלכה שכיב על אבנים, ואותיות כמו שהן. אותיות כמו שהן, אני בחיים שלי לא שמעתי כזה חיזוק. אותיות כמו שהן, האותיות האלה, תסתכלו, אותו דבר. אתה אומר את האות,
אתה מסתכל עליה, אתה מגפף את ההי, אתה מלטף את היוד, אתה מנשק את הוו. יש לי חבר, אסף, המתוק באדם, שהרבה שנים היה סגור לו. אז אתם יודעים מה הוא היה עושה? סדר נשיקות. על הגמרא היה פותח, ואומר, אני לא יכול, אז אני אנשק כמה דפים. הוא אומר, נשק את דף ג', נשק את דף ד', הוא אומר, מה קרה לך? אני כבר מונח בקידוש עם דף למדו, בסדר נשיקות. לא. עקימת שפתיו ומעשה. תגידו, אתם מאמינים בזה? עזבו רגע, לא חס שלום עזבו, אבל האמונה בקדוש ברוך הוא. ברור, ברור. בזה אתם מאמינים שעקימת שפתיו ומעשה. מי זה יכול להיות שעה כזאת? עקימת שפתיו ומעשה ומלכה שכיב על אבנים ואותיות כמו שהן. זה הכל פשוט, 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 הכי פשוט שבעולם. כי הקידוש הזה הוא שם, בתוך הספר. פתח אותו, הוא קיים, הוא חי. סגור אותו, שים אותו בארון, איננו, מת. זה אני בבחירה שלי, אומר הבעל שם טוב, ובלבד בלב אמת. בלב אמת. משתוקק לבוא למדרגות אלוקות, לעלות ולייחד במעשים הפשוטים. ועושה כל מה שביכולתו, והקדוש ברוך הוא מקבל הכל. איזה תענוג, יואו, תחשבו על זה, איזה תענוג, לא את התפילות שלכם, לא את התורה שלכם, לא את הכיפת הזקן, את המחצאית, לא. את האכילה והשתייה, את הכוס קפה, את הכוס מים. הקדוש ברוך הוא מקבל. ייחדת את עצמך לכוס מים הזאת, תגיד. כן, ברור שבבית כנסת אתה כבר עמדת וכיוונת. אבל ייחדת את עצמך על הכוס מים, ייחדת את עצמך על זה שעשית... לא יודע, כל אחד. על כל מכונת כביסה. על כל מכונת כביסה. זה החידוש של הבעל שם טוב. שהשם יתברך הוא פה, ליד. אז אני אגיד לכם מה אני עושה. אני בשבת, אנחנו עובדים בסמנטיקה הרבה מאוד, בגלל שילדים, ככה למדתי לאורך השנים, זה מה שאתה מחדיר, זה המבנים שאתה מחדיר, זה לא זה. אז כשהתחתנו, אמרתי לאשתי יום אחד, החלטנו ביחד, שאנחנו לא נגיד, אני רוצה לאכול, אני צריך להתפלל, אנחנו נגיד, אני צריך לאכול, אני רוצה להתפלל, וזה באמת מושרש. אני לא רוצה לאכול, אני צריך לאכול, להתפלל אני רוצה. עכשיו, בסמנטיקה זה הושרש, סמנטיקה זה איך אתה אומר את המילים. לאורך השנים נכנסו עוד ועוד דברים. בברסלב יש הרבה מאוד מונחי יסוד כאלה, הם מונחי יסוד שראוי, כל כך ראוי, אין דיבור בברסלב שהוא לא עבודת השם. רבנו הקדוש, הוא אמר, מקצה העולם ועד קצה הוא ראוי לבוא להקשיב לשיחה של שני תלמידים אמיתיים שלי, כי דברי הבל הם לא מדברים רק בהתחזקות בעבודת השם. תמיד. אין סיפור אחר, תמיד. זה לא שהוא כל הזמן מדבר מתורה, הוא כל הזמן רוצה להיות שם במקום הזה. אז בשבת, אז אצלנו יש מונח, אני אלמד לכם שני מונחים, בבקשה תשתמשו בהם, ואני מבטיח לכם שינוי ממש בין יום, איך אומרים את זה? תוך יום, בין רגע, בין יום, זה, ניתן לכם את זה בין יום. אל תגידו על עצמכם עייפים, אף פעם. אתם יודעים שרבנו אומר שמישהו באמת מגיע כבר למקום, לא של הטהרה המוחלטת האינסופית. אומר רבנו, מי שמגיע למקום של אמונה, חצי שעה, שוכב במיטה, במצב מאוזן, לא ישן, רק עם עיניים סגורות, אז מחדש אותו ליום שלם, לא צריך לישון יותר. שמעתם? לא צריך לישון. נכון שהגופים שלנו, ולאורך הדורות, הגוף שלנו הפך להיות מאוד חלש, אבל הנפש התעצמה במדרגות שאי אפשר לתאר ולשער. מספרים על על הרב מבני ברק, בתקופה עוד של, לפני שהיה, הפריצות הייתה לחם חוקנו, אז הוא, הפעם הראשונה בהיסטוריה, הזמינו אותו לעשות הרצאה בקצה של בני ברק, על גבול רמת גן. איך שהוא הגיע לקצה של בני ברק, ראה מישהו נוסע באופניים, התעלף, ומימיו לא ראה חילול שבת, התעלף. שבוע אחר כך הוא היה צריך ללכת עוד פעם לעשות ההרצאה הזאת, הגיע עוד פעם ראה מישהו עם אופניים, התיישב, התחיל לבכות. אז אמרו לו, למה אתה בוכה? אז הוא אמר, אני בוכה שאני לא מתעלף. כמה מהר אנחנו מתרגלים, כמה מהר לכל דבר. וזה לא היה הסיפור. מה היה הסיפור? על העייפות. אנחנו רגילים לישון, אז אנחנו ישנים. אנחנו לא צריכים את זה.
לא צריך לישון יותר. תקשיבו מה אני אומר לכם, לא צריך לישון יותר. אתם יודעים מה כל העייפות שלנו? אז אצלנו בבית לא אומרים יותר עייף. זהו, מה אומרים? אוי, מונחים עליי כל מיני כבדות. מונחים עליי מיני כבדות? אתם יודעים מה זה אומר? אגיד לכם מה זה אומר. זה אומר שכגודל הקדושה שנדרשת עכשיו, שאני אקבל עכשיו על ידי המעשה הזה, ככה יש מניעה. זאת אומרת, יש קיר ביני לבין הדבר שאני רוצה לעשות, והקיר הוא גבוה ב10 סנטימטר יותר מהקפיצה הכי גבוהה שלי. טוב, תורה ס"ו, יש על זה שיעורים. מפה עד הודעה חדשה, חשק חושק נחשק, מי שרוצה להסתכל באינטרנט. רק על הדיבור הזה הקטן יש לי שיעור של 2.5 שעות. ועוד לא התחלתי לגרד את הקצה של מה שרבנו שם, מה ככה מאיר. חשק חושק ונחשק, זאת אומרת, אם מונחים עליי כל מיני כבדות, אז ההתכווננות שלי עכשיו זה שאני רוצה לנצח את הדבר הזה. מה העייפות? עניין העייפות? אני עייף. אתה עייף, לך לישון. מה אפשר לעשות? אתה עייף. על ידי העייפות, אתם יודעים, נפגמים המוחין וכן הלאה, זה לא מאוד מסוכן להיות עייף, נפגמים את הראייה וכן הלאה. אז צריך לישון. אם אתה עייף, לך תישן. אבל אם מונחים עליך כל מיני כבדות, אז תשבור אותם. אז תשבור אותם. ישבתי בשבת, אחרי הסעודה השנייה, אני ער בשבת, בלילה, אתם יודעים, יש עבודת השם בשבת, חבל, מה? ואז אחרי שנגמר החמין, אז אמרתי להם, לילדים שלי, התרווחתי ככה, אתם יודעים, עכשיו אתה הולך לתת 3-4 שעות שינה, מה? הרי אמר, מה לישון בשבת, שינה בשבת תענוג, מה? לא ישן, אחרי מי שאוכל חמין חייב מיטה כתוב, וכן הלאה, מפה עד הודעה חדשה, פלפולים, למה ידחוף אותי פנימה לתוך השינה, ואז אמרתי לילדים שלי, ישבו כולם ככה, כולם כבר מתכוננים אמרתי להם, אתם יודעים, שבת פרשת נוח של שנת תשע"א היא חולפת עלינו. תראו, כבר 13 ועבר, מה יש לנו עכשיו? יש לנו עוד כמה שעות, וזה לא יהיה יותר לעולם. מה לקחתם? כמה פסוקים אמרתם? שמעתם קריאת התורה? אמרתם ביחד עם החזן או שדיברתם עם הבעל קורא, שדיברתם עם מישהו? בתפילה, בשחרית, התפללת? באמת? או שכל רגע מישהו עשה לך והיית שם ופה ומה הוא ומה הם ומתי כבר יביאו את הארטיק? היית שם או שלא היית שם? זה מה שאמרתי להם. אמרתי להם, ותראו מה זה. הנה עברה עלינו, עוברת עלינו שבת פרשת נוח תשע"א, ולא תחזור יותר לעולם. מה שיש לך, יש לך. מה שאין לך, לא יהיה לך יותר לעולם. בחיים לא יהיה לך את זה יותר. אמרתי להם, ותראו מה זה עכשיו עם החמין והאוכל והנץ והחצות והזה, כל מיני כבדות מונחים עליי, ואני כבר כך, אתם מכירים אחרי החמין של שבת, שאתה כבר, אין מצב אחר בעולם. שוקע לאט, ואמרתי להם, כל מיני כבדות מונחים עליי, ואני לא יודע מה לעשות. אז הבת שלי, היא בת 14, אז היא שמעה את זה. אז היא אמרה לי, היא לא אמרה לי, אז היא אמרה, כן, נכון. אז ככה המשיכו להתפטפט וזה, ואז הבת שלי אמרה, מי משתתף איתי תהילים מחולק ב10 דקות נגמור ספר תהילים? אמרתי, אני ראשון, יאללה, קחו ממני את הכבדות הזאת. לא רוצה לישון. אני לא רוצה לישון, מונחים עליי כבדות. זה רבנו, זה דיבור של המאה ה-17 פשוט, ככה היו אומרים פעם. מונח עליי כל מיני כבדות, אני לא עייף. אם אתה אומר, טוב, די, אני קרוע מהעייפות, איזה משא ומתן יש עם היצר הרע? נגמר הסיפור, אתה עייף, לך לישון, מה אפשר לעשות? שחס שלום לא יהיה. אבל תגיד, מה אתה מבלבל את המוח? יש לך 3 שעות להשקיע. 3 שעות להשקיע. 4 שעות, גמרת את כל הסיפור, לך לישון אחרי שאתה גם סעודה רביעית. מה עייף עכשיו? איזה עייף? אכלת משהו? לך תסיר את מיני הכבדות. בסדר? קחו את זה. אז מה אתם עייפים? לא, אבל מונחים עלינו מיני כבדות של לקום מפה וללכת עד לשם אני לא יכול. ואם תסתכלו ותכניסו את זה פנימה, לא מן השפה לחוץ, יש עליי כבדות? איזה כבדות יש עליי? מה זה? לכאורה, מה שאני אומר, הכוונה הפנימית שאני אומר שיש עליי כבדות, ואני לא סתם מדקדק במילים האלה ואומר לכם עוד פעם ועוד פעם, זה מאוד מאוד חשוב, זה לא שלי. אנחנו מנכסים כל דבר, נשון נכס, נכון? העייפות שלי, המחלה שלי, אני חולה.
איזה חולה? מה חולה? תגיד, אני לא מרגיש טוב. מה חולה עכשיו? זהו, נכנסת את זה? זה שלך, הכל שלך. אני, זה שלי, אני עצוב. אתה לא עצוב, זה מונח עליך, בן אדם, תפשוט את זה. הכל בסדר, לא קרה שום דבר, כי בפנימיות של הפנימיות, אתה כמו ציפור קטנה וחמודה, שכל היום רק רוצה לצייץ ולקפוץ, מקצה לקצה, אבל איזה כבדות מונח עלינו, יאוהלי, רגל אני לא יכול להרים. אבל, וזה מה שאמרתי גם לילדים שלי בשבת, אמרתי להם, תראו, הייתי יכול להגיד לכם שאני עייף, תכלס, אבל נכון להרגע זה רק מיני כבדות, כי תגידו, אמרתי להם, אם היה עכשיו בתל אביב, אנחנו בבית שמש, בתל אביב היה עכשיו אוטו חדש, מחכה לי, לא סתם אוטו, ממש אוטו יפה וגדול, והמפתחות וביטוח וטסט והכל, והיום מי שצריך ללכת ברגל, לא הייתי עכשיו יוצא? עכשיו הייתי קם והולך. כמה זמן ייקח לי? יום? לא הולך, מביא את האוטו, אני פה מחר בבוקר עם אוטו חדש, מה יש לכם? לא עייף, לא יכול עכשיו, עייף, אתה לא עייף, מונחים עליך מיני כבדות, ובעיקר שמדובר בקדושה. בעיקר מגיעים כל ענייני הכבדות, חבל על הזמן, אז אל תעשו לי פרצוף של עייפות, בסדר? קומו, יאללה. להמשיך לשחות, לא קרה שום דבר, הכל בסדר, להמשיך לממרה הבאה. הממרה הבאה זה משהו שאני הכי אוהב, זה אני המצאתי, סתם, שום דבר לא המצאתי בעולם הזה. זה רבי נתן, לשון הזהב. הדבר השני שהכנסתי הביתה זה הבטות וגעגועים. תגידו, אתם עושים מדי פעם הבטה וגעגוע? נכון, זה כמו U2. טוב, לא חשוב. מכירים את ה... אז הבטה וגעגוע. הבטה וגעגוע, אני אגיד לכם מה זה. אני אראה לכם את זה יותר טוב, שלא תגידו שלא ראיתם. הבטה וגעגוע זה ככה. הבטה זה שאתה מסתכל למעלה ככה, וגעגוע זה שאתה עושה ככה. אוי, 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 ריבונו של עולם, אתה פה, אתה לידי, רגע, אני חושב עליך שנייה, רגע, אתה פה. קח כוס מים, שותה. הבטה וגעגוע, כמה זה עולה, תגידו? כמה זה עולה הבטה וגעגוע? עשית כבר הבטה וגעגוע היום? אני ככה פותח את היום בהבטה וגעגוע, וסוגר אותו בהבטה וגעגוע. כל כוס מים, כל מלפפון קטן שאני אוכל, סלט, מרק, נפגש עם מישהו, מדי פעם באמצע הפגישות, לפעמים אני יושב בכל מיני מקומות, אתם לא מאמינים איפה אני עושה הבטות וגעגועים, בהרצליה פיתוח, בארמונות של הבורסות, אני יושב בכל מיני מקומות מאוד מאוד חשובים, מה אני עושה? כתוב פה במפורש מה צריך לעשות, צריך להידבק בו תוך כדי שהוא תופר את המנהלים. לקח אותו הקדוש ברוך הוא, אותו מכל בני האדם. למה? הוא עשה הרבה הבטות וגעגועים, וכל פעם שהיה עליו מיני כבדות, אז הוא עשה הבטה וגעגוע. הבטה וגעגוע מה זה? זה הקימת שפתיים, מלכה שכיב על אבנים, ואותיות כמו שהן. ריבונו של עולם, רגע, אני נזכר בך שנייה. זה לא צריך להיות בפרהסיה, בגדול, עצרת בכיכר מלכי, בכיכר החתולות, זה לא שום דבר. זה בסך הכל מה? הבטה וגעגוע. הבטה וגעגוע. מי מאיתנו לא מתגעגע לקדוש ברוך הוא, תגידו? מי מאיתנו לא היה רוצה שיהיה לו רגע אחד של נחת ביום, שיהיה לו רגע של שקט, של שלמות, של... אני בבית, הכל בסדר, אני לא בתקופת מועמדות, אני לא עומד לניסיון, אני בבית, אני משפחה לא שואלים שאלות. שבא, הרב קרליבך אומר, שבא מישהו הביתה, אז הוא בא הביתה, לא אומרים לו בכזאת שעה אתה בא, אומרים לו איזה יופי שבאת, חיכינו עליך וגם התפללנו שתבוא, וכן הלאה. הביתה, ממש הביתה. שם יתברך. אפשר לעשות עליו הבטות וגעגועים כל היום כולו. זה לא בשמיים ולא מעבר לים, כי בפיך ובלבבך לעשותו פשוט, הכי פשוט שבעולם. הבטה וגעגוע, ומיני כבדות. יותר מזה, מה אני אגיד לכם? בואו נקרא עוד קצת, רק בשביל... אבל מי שאינו מייגע עצמו לחפש ולבקש אור וחיות אלוקותו יתברך כלל, אף במדרגה קטנה. עכשיו, לכאורה, מה היינו אומרים? לא יודע, איזה מישהו עכשיו, לא יודע באיזה מקום וכן הלאה, באיזה היכל שם, תראו מה הוא אומר. אלא לומד תורה, לקנטר בסם המוות של תורה משפה ולחוץ, לומר פלפול של הבל ושב, ואינו מכוון לקשט השכינה בחידושי תורה, תוך כדי שאתה לומד. היה איזה הבטה קטנה?
גנבת מבט לשמיים, היה איזה געגוע קטן, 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 קטן. מי יאמר, מי יכול לבוא ולהגיד אני לא יכול לעשות את זה? לא, זה גדול עליי, לא יכול לעשות את זה. מי יכול להגיד את זה? מי יכול לפתוח פה ולהגיד שזה כבד עליו, תוך כדי שאתה חי, תוך כדי שאתה מגדל ילדים, תוך כדי שאתה נוסע באוטו, תוך כדי שאתה מחכה לאוטובוס, תוך כדי שאתה נוסע באוטובוס, מדי פעם, ככה. טוב, קשה, שעה ביום שיחד מקום וכן הלאה, בסדר. אבל הבטת געגוע? אומר ככה, צריך לכוון לקשת השכינה בחידושי התורה, כי זה לא יושג אלא בפרישות וקדושה ומידות טובות. וזה שאמר כתוב כי אין, אומר ממשיך, אם אינך מייגע לזה, לקשר ולייחד המחשבה וחיות אלוקות עם כל מעשיך, כמו שאמר לנו רבנו הקדוש בראשון, אני מקריא מהמקור, רבנו זה כבר דור אחר, תאונין. אזי אני אומר לך, כתוב, אני מקריא מילה במילה, מעשה שלך, זה אתמול שקשקו לי הברכיים, שקראתי את זה בלילה, שהתכוננתי. אזי אני אומר לך, מעשה שלך וחשבון שלך ודעת וחוכמה שלך, הכל בשאול ובגיהנום ובקליפות אשר אתה הולך שמה בהכרח. אימאלה. תראו, עם זה אני אסיים. מעשה שלך, טוב, אם זה היה רק מעשה בלי חשבון ובלי מחשבה ודעת, הייתי אומר, בסדר, מעשה, יש מעשים שאני עושה בלי דעת. לא, מעשה שלך וחשבון שלך, שכל מעשה שאני עושה, יש לי חשבון מאחורה, שאני רוצה להגיע, לקבל גן עדן, אני רוצה לעשות נחת רוח לבורי, לא, זה פשוט מאוד, אני רוצה לדבק בו, אני רוצה לאהוב אותו באמת. גם המעשה שלך, וגם החשבון שלך, וגם הדעת והחוכמה, שממנו נולד החשבון, שממנו נולד המעשה, הכל בשאול ובגיהנום ובקליפות, אשר אתה הולך שמה בהכרח, אומר, ריבונו של עולם, זה קצת מלחיץ. זאת אומרת שאני לא אמרתי לכם עכשיו על דרך הפלפול וההוואי, להגיד לכם, חבר'ה, תשמעו, אתם אנשים קטנים, מה לעשות? אם יושבים פה תלמידי חכמים, הייתי מתפלפל עכשיו בפלפולי פלפולים, אבל לכם, מה אני יכול לעשות? אני סתם זורק עליכם קצת מים אחרונים, ואומר לכם, חבר'ה, תתחזקו, אפילו שאתם עושים חומוס, גם זה בסדר לייחד. לא. אם אתה לא עושה את זה, לא הבנת כלום. השורש של העבודה הרוחנית, זה מה שדיברנו בשעה האחרונה. השורש של העבודה הרוחנית, שלא תחשבו שיש מי שפטור מזה, שלא תחשבו שמי שיש לו דעת וחשבון, חוכמה ובינה ומעשה, והוא לא עושה את זה, פטור מזה. אומר הבעל שם טוב, הכל בשאול ובגיהנום ובקליפות, אשר אתה הולך שמה בהכרח עם כל התורה שלך, ועם כל הלימוד שלך. למה? כי את הדבר הפעוט ביותר לא עשית. לא עשית הבטות וגעגועים. מדי פעם, תוך כדי שאתה מייחד, תוך כדי שאתה עושה פעולות פשוטות בעולם הזה. לזה קוראים ייחוד, רבותיי. ייחוד קודשא בריחו ושכינתה. אני מאחל לכולנו ומברך, בעזרת השם שנזכה למצוא את הקדוש ברוך הוא במקומות הכי קטנים של היום יום שלנו. הכי קטנים. היהודי נמדד באיך הוא נוהג בכביש. ואיך הוא אוכל, ואיך הוא ישן, ואיך הוא הולך לשירותים, ואיך הוא יוצא מהשירותים. וכמובן שאין בכלל מה לדבר בדרך ארץ, באיך הוא מדבר, ואיך הוא מקשיב, ומה הוא אמר, וכמה הוא אמר. ולכן הגיע הזמן לסיים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. בעזרת השם שנזכה לאחוז בזה.